עתה יודלק נר הזיכרון בידי כבוד נשיא המדינה. הלפיד יוגש לכבוד הנשיא בידי הגברת גלית רם, אלמנתו של רב סמל במילואים אלעד רם, זיכרונו לברכה, שנפל ביוטט באב תבשין סמך בב, 13 באוגוסט 2006, ביום האחרון למלחמת לבנון השנייה, בעת שחילץ נפגעים בקרב. המשמר דגל תשקו. דגל, שק! המשמר יחטיף את נשקו. חטף, שק! המשמר יציג את נשקו. הציג, שק! המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. נא לשבת. דבר נשיא מדינת ישראל, מר שמעון פרס, למשפחות השכולות. בני המשפחות השכולות, שיום הזיכרון שלהן אינו מתחיל בצפירת דומיה, גם אינו מסתיים בדלהקת משואות. ראש המטה הכללי, רב אלוף גבי אשכנזי, ראש וראשון לחיילי צה"ל בימים מכריעים אלה. בני משפחה יקרים, אתם שהגעתם לכאן באפלולית הערב היורד, בצינה הירושלמית, מול שריד המקדש. אתם, הורים, אלמנות, ילדים, אחים וחיות, שיושבים כאן עמנו בשפתיים שותקות ובעיניים דומות. אתם נציגים של למעלה משני ריבו בתים בישראל, שאיבדו את היקר להם מכל, בסערת הקרב, במילוי תפקידם. זה הבן, זו הבת, שלא נראה אותם יותר לעולם. זו בת הצחוק שלהם, זה הצחוק המתגלגל של האבא, של הבעל, שלא נשמע עוד. זה המבט בעיניים, זה העצב וזה החיוך של האח, האחות, שעבדו לעולם. לאובדנו של החיוך הזה, לאיסוף של העצב הזה, לעין של רגעים יפים, קשים, מרגשים, עצובים, באנו לכאן הערב. לבכות את אובדנם של חיים צעירים, ואת אובדנה של משפחה שרצונה לראות בבניה ובבנותיה, מדענים, מורים, אנשי ספר, מסגרים, והערב היא בוכה את לכתם מארץ החיים. אני יודע שאין נחמה המהווה תחליף לבן שלצעדיו אתם מצפים בחדר המדרגות שישתתק בפתע. הבן שאת מדף דיתם על קוליו בארון ואתם מבקשים לחוש מהם פעם נוספת את ריח גופו. הבן והבת שאתם מתבוננים בתמונותיהם בגעגועים שרק גוברים והולכים עם הזמן. מול עיניכם הכואבות המילים אילמות, והאמת מעידה שהגורל העמיס עליכם את הכבד שבמחירים, השכול. הוא זיכה את עמנו בגדול שבהישגים, התקומה. הנופלים מנו במלחמתם את נפילת סוכתו של דוד המתחדשת. גבורתם יוצאת הדופן הכריעה את עדיפות התוקפים במספרי האנשים ובכמות הכלים.
גורל ישראל הוא כגורל בן יחיד בהיסטוריה האנושית, ללא אח באמונה, ללא אחות בשפה, ללא שותף בגורל, ללא עומק טריטוריאלי, ללא עושר טבעי. כוחה של ישראל בא לה מעוצמת אמונתה, וגדולתה באה לה מגבורת בניה. אנו מבכים היום את נפילתם ומתברכים במורשתם. משפחות יקרות, אתם הבאתם אותם לעולם, אתם הצפתם את עולמם. על הכותל המזרחי של האומה תהיינה תלויות תמונותיהם כנס, כאגדה, כמורשת. מורשת המפקה בשורות חיילי צה"ל גם היום. מורשת המתייחסת לסכנות שהיו ומזהירה בפני איומים העלולים לבוא. מורשת ללא מורך לב, ללא אובדן עשתונות. מורשת שהביאה שרשרת של ניצחונות לעמנו. מורשת שלא תשכח את הנדרים והחטופים ותפעל לשובם הביתה. אני זוכר את יום העצמאות הראשון, בעצם היום שבו הותקפנו לראשונה. את הטיל האחרון ששוגר לעברנו, ומול הספקות שנערמו, ניצבות עתה המצבות של בנינו להעיד כי יכולנו ונוכל. עדיין ישנם המנסים לכלותנו, ובראשם שלטון איראני עריץ השואף להשתלט על המזרח התיכון, לשתקו בנשק מאיים ובהפיצו שנאת ישראל כדי להרדים חששות ערב. לנו אסור לזלזל באיומים, אבל גם להם אסור לזלזל ביכולתנו. האיום על שלום העם היהודי הוא תמיד פתח לאיום על העולם התרבותי כולו, על שלמו ועל ערכיו. אנחנו נעמוד כפי שאנו יודעים עד אשר גם העולם הנאור יתעורר לסכנה הנשקפת לו. אנחנו המעט בעמים, אבל זכינו לבנים שהוציאו גדולה מעוז. הדפנו לבדנו 7 מלחמות ויצאנו מהן מחוזקים ונחושים. משפחות יקרות, מולכם ומול שריד מקדשנו אני אומר לכן, אני אומר לחיילי צה"ל, אני אומר לכל אזרחי ואזרחות ישראל, אתם כאן חיילי צה"ל ואזרחי ישראל שאיתכם ומאחריכם, אתם חומת המגן של עמנו בכל אתר, לכל דורותיו. במעמד קדוש זה אני מבקש לומר, בשם מדינת ישראל כולה, אין אנו חפצי מלחמה, אנו מדינה חפצת שלום, אבל יודעת ותדע לעמוד על נפשה. אנו מדינה דמוקרטית, רבת פלגים ושיסעים, ויכוחים ומריבות פנימיות. אנחנו גם אומה היודעת להתאחד ולהתעלות בשעת הצורך, להגן על חייה ולהנחיל תפוסה צורבת לעורבים לקיומה. משפחות יקרות, בניכם ובנותיכם, שאינם איתנו, הם שאפשרו לנו הערב הזה לעמוד כאן איתכם. ולהודות לבורא עולם על המדינה הנפלאה שיש לנו, גם חרף הליקויים שצריך לתקנם. בשנה ה-62 לעצמאותנו, האיבה הוקטה, לא נעלמה, אבל בינתיים נולד בהיסטוריה היישוב היהודי הגדול.